הר הבית, חלק שלישי. חלק ראשון היה לאומי, כיבוש הארץ, נוכחות יהודית, ריבונות, ביטחון. חלק שני היה דתי, מצווה להיות שם, יש מצווה, יש איסור, מור המקדש, כן, לא. חלק שלישי, מוסרי, מידותי, אידיאלי. הנבחינה אידיאלית. כמובן, אנחנו לא מדברים על הדברים הקודמים. גם אם נחליט שיש אידיאל כזה, כי מצווה אין. אין מצווה, לא מדורייתא, לא מדרבנן. אז אפשר לקרוא לזה אידיאל, אפשר לקרוא לזה מידה טובה, אפשר לקרוא לזה מידת חסידות, אפשר לקרוא לזה חומרה, איך שאתה רוצה. אז יש כלל גדול בזה, שאדם יתהלך בהדרגה, ולא בדילוג. כיוון שאדם יש לו כוחות מוגבלים, זמן מוגבל, כסף מוגבל, הוא צריך להתהלך על פי מה שנקרא תורת המשאבים המוגבלים. אם יש מסכת נדרים דף פ, יש מעיין בעיר שלנו, ויש מעט מים לשתות, אנחנו נשתה, והעיר הסמוכה לא תשתה. כי קודם אנחנו חייבים לתת לעיר שלנו. העיר שלנו לשתות, העיר שלנו לחבס בגדים, ועיר הסמוכה לשתות. העיר הסמוכה לשתות. כי לשתות זה יותר חשוב מבגדים נקיים. לא, אומר רבי יוסי, אם לא נחבס את הבגדים, יהיו לנו מחלות, וזה גם סכנת נפשות. אם זה ככה, אז הכביסה שלנו קודמת לשתייה שלהם. יש ככה הרבה מאוד כללי קדימה. כאשר המשאבים הם מוגבלים. הרב קוק בעניה, מעשר שני, פסקה ד' או ה', הזכרנו את זה כמה פעמים. קודם, תעזור למשפחה. היא קודמת. כאשר עזרת למשפחה, אף אחד במשפחה לא צריך כסף, לא צריך עזרה, לא צריך זמן, כולם מיוצבים ומאושרים ושמחים, אז תעזור לכל עם ישראל. עזרת לכל עם ישראל,
לא נותר יהודי אחד זקוק למזון, לדירה, לבגדים, לתורה, לקדושה, לעזרה, תעזור לכל המין האנושי. עזרת לכל המין האנושי. לא נשאר אדם מלא אדמות, שחסר לו משהו, תעזור לבעלי חיים. רחם אבל כל מעשיו. אבל תהפוך את היוצרות. להתמסר לבעלי חיים, ובני אדם עדיין במצוקה. או לעזור לבני אדם, ועם ישראל יש מצוקה. או לעזור לעם ישראל, ובמשפחה שלך יש מצוקה. זה לא מוסרי הדבר הזה. לכן, אדם לא צריך לעשות דברים שאינם חובה, כאשר הוא לא עושה דברים שהם חובה. קודם תעשה חובה. אתה רוצה לעלות להר הבית, וכל מה שמוטל עליך חובה, אתה עושה? משפחה, עם ישראל. רבנו אברהם בן הרמב״ם, יש אדם הוא פרוש. הוא לא רוצה לעבוד. הוא לא מחפש כסף. זה לא מעניין אותו כסף. אבל מה עם הילדים שלך? הקטנים. אתה חייב לפרנס אותם. ומה עם אשתך? אתה חייב לפרנס אותה. ומה עם הוריך הזקנים, שלא יכולים לדאוג למחייתם? אתה צריך לפרנס אותם. אז זה הזמן להינזר ולהרוויח פחות כסף. קודם יש לך מצווה להרוויח כסף כדי לפרנס אותם האנשים. אגב, במדינת ישראל, התעללות בזקנים, כלומר, מעל גיל 75, זה זקן אחד מתוך חמש, עובר התעללות. או כספית, או מילולית, או מכות, או עלבונות, או אפילו מינית. אני לא יודע מי הוא עושה את זה, אבל זה דוח מבקר המדינה. וזה אחוז הכי גבוה בכל המערב. אפשר לסבול דבר כזה? אחוז הכי גבוה במערב. ויש חוקים, מלא חוקים נגד זה, ועובדים סוציאליים ורווחה ומשרד הבריאות ומלא מלא. ובכל זאת, ככה זה. אז לפני שאתה דואג ללמוד תורה ולהרוויח 4 גרוש, אתה צריך לפרנס את ההורים שלך ואת אשתך ואת הילדים. לא אומר לקנות להם מותרות, אבל מה שאתה חייב. אבל זה מצווה גדולה ללמוד תורה. אני יודע, זה מצווה גדולה. אבל לא כתוב כמה ללמוד. אדם עובד. ילמד, יקבע עיתים לתורה. שעה, 10 דקות. אבל לפרנס אתה חייב. מה עדיף? להתפלל במניין או ללכת לשיעור? להתפלל במניין. להתפלל במניין זה כתוב בשולחן ערוך. ללכת לשיעור. אתה לא חייב ללכת לשיעורים. תלמד בבית אחרי עבודה, אני לא יודע מה תעשה. אבל יותר טוב שיעור. שיעור יותר טוב. אבל להתפלל בעניין זה לא יותר טוב. זה חובה. רבינו אברהם בן הרמב"ם בספר מספיק לעובדי השם. אתה יש אדם, הוא צם 10 שנים.
כל הצומות שלו 10 שנים יתקפחו בגלל שפעם אחת הוא אכל מן הגזל. אדם חי במדבר 10 שנים. כל זה יתקפח, הוא אומר, בגלל שהוא ישן לילה אחד בחדר בלי מזוזה. 10 שנים הוא לבש בגדים קשים, זה מצמר קשה וכולו. כל זה יתקפח אם פעם אחת הוא לבש בגד אחר ציצית בלי ציצית. קודם תעשה מה שאתה חייב. הוא מביא פסוק בישעיהו ששכחתי. שומר לישעיהו, קרא בגרון, תצעק עליהם, על חטאיהם ועל פשעיהם. אותי יום יום ידרושו. האדם הזה הוא חוטא ופושע, אבל הוא דורש את השם. הוא מתלהב מהשם, וכן הלאה וכן הלאה. מה זה שווה? מישהו יכול למצוא את הפסוק הזה? איך אמר הפסוק? אותי ידרושו, יום יום ידרושו. זה פסוק א' ב', אני לא זוכר איזה פרק. מה זה פה? הנה הוא מצא בנס, הוא לא מצא. אומר הרבינו אברהם בן הרמב״ם, יש, ידע לך, שבגלל זה יש אנשים, צדיקים, מיליונים, נשגבים, טהורים, וכולו וכולו, כמו אבא חלקיה, שהיה באמת צדיק עליון, היה צריך גשם, מיד היה בא ומתפלל, מיד היה מתפלל, ומיד היה יורד גשם. נונחת ישעיהו, אפשר לקבל איזה ישעיהו. הנה ישעיהו נונחת. נונחת, הנה פתור, פתור כזה. קרא בגרון, אל תחסוך, כשופר הרים קוליך, וגד למי פלשם ולבית יעקב אבותם, ואותי יום יום נדרושון, ודעת רכה יחפשו, יחפצון, כגוי, אשר צדקה עשה, ומשפט אלוהיו לא עזב. ישאלוני משפטי צדק, קרבת אלוקים יחפצון. זה יפה מאוד לבקש קרבת אלוקים, אבל הם לא עושים צדקה ומשפט. הם חוטאים ופושעים. אז זה סתם. אבא חלקיה, אומר רבי אברהם בן הרמב״ם, היה עושה דברים שנראים מגוחכים. אבל באמת, הוא צדק. והיה חוזר הביתה, אשתו הייתה יוצאת לקראתו מקושטת. אמרו חכמים, מה זה צריך להיות? אני מפחד שאתן עיניי באחרת. אל תדאג. הוא אף פעם לא נתן עיניו באחרת. אבל הוא מפחד. תמיד מפחדים. אשרי אדם מפחד תמיד. גם הצדיק הכי עליון יכול להיות לו מידע רגע. אז מה יש? הוא נתן עיניו באחרת שנייה אחת. כן. אז זה לא שווה כל הצדקות שלו וכו' וכו'. ולכן, כלל גדול. קודם תעשה מה שאתה חייב. אחר כך תעשה תוספת. מי כותב? אחידה. לקיים את החיוב ולעשות את התוספת, ולא לעשות את התוספת ולא לקיים את החיוב. גם וידוי רב סעדיה גאון, רב ניסים גאון, מה שהחמרת, הקלנו, מה שהקלת, החמרנו. קודם חובה. הוא אומר משל, אני זוכר. אני חייב כסף למישהו. הוא אומר, מה עם החוב שלי? דוחה. ויום אחד אני מביא לו מתנה. זה לא מעניין אותו המתנה. תחזיר לו את הכסף, אל תביא לו מתנות. אתה לא עושה לקדוש ברוך הוא מה שאתה חייב לו, אבל אתה מביא לו מתנות.
הוא אומר, זה נקרא שוחד. אתה מנסה לשחד את הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא לא יקבל שוחד. כמובן, יש קושיה. איך אפשר לשחד את הקדוש ברוך הוא? זה בכבוד, שוחד. מה, תשלח לו כסף? אומר הרמב״ם, שוחד מצוות. אני עושה עבירות, משחד אותו במצוות יפות וטובות. לא מקבל שוחד. ולכן, אדם שרוצה להוסיף, צריך לבדוק היטב, כן, לא, משקל החסידות וכו' וכו'. אבל קודם, אתה עושה מה שאתה חייב. לא. אז זה בדיחה. כן. כי קודם הוא צריך לתת צדקה לבנים שלו ולאשתו ולהוריו. יש אנשים שואלים אותי לפעמים, האם מותר לי לתת מעשר כספים להורים שלי כי הם במצוקה כלכלית גדולה? אני לא יודע למה אני לא הורג את הבן אדם הזה. אתה מטורף? להורים שלו ייתן מעשר כספים? ההורים שלו הוא חייב לפרנס אותם, גם אם בגלל זה יצטרך לחזר על הפתחים. כלומר, לא יישאר לו גרוש לאכול, צריך לאסוף נדבות. והוא לארג' נותן מעשר כספים. הוא לא נורמלי. צדקה זה מצווה. מצווה זה לא פותר ממצווה אחרת. לא בגלל שאני לא מניח תפילין, אני לא אשמור שבת. זה איגרת הרמב״ם, איגרת קידוש השם. וכי בגלל שאדם אוכל טרף, הוא לא ישמור שבת, או בגלל שהוא אוכל שבת, לא אוכל טרף. זה מצווה, זה מצווה וזה מצווה. אנחנו מדברים על תוספת. צדקה זה מצווה. אבל פה אני מדבר על מי לתת צדקה. אבל, ואם הוא חייב, זה לא קשור להתעוררות. הוא חייב גם אם הוא לא מתעורר. זה לא מעניין אותנו, מתעורר, לא מתעורר. היה רב גדול, מי שביקש לך צדקה, נותן לו צדקה. תודה, תודה. קורא לו כך. למה? פעם ראשונה התלהבתי. עשיתי בשביל ההתלהבות. פעם השנייה אני עושה בשביל המצווה. כך. אז מה אם יש לו התלהבות? אתה צודק. אדם מחמיר ומתלהב. מה זה מזכיר לי? הקושיה הידועה. למה מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך? תגיד, מה שאהוב עליך, תעשה לחברך. יותר הגיוני. תירוץ ראשון, ככה הרמב״ם מנסח. נופל את כל הקושיה. תירוץ שני, מה שאתה לא רוצה שיעשו לך, כלומר שלא יעשו לך טובה כשאתה צריך, אל תעשה לחברך לא לעשות לו מה שהוא לא רוצה, כלומר, לא לעשות לו טובה. הבנת? הקושיה היא קשה בגלל שהנוצרים הרימו את זה על נס. אותו האיש. היהודים אומרים, מה שאתה לא רוצה שיעשו לך, אל תעשה לאחרים. אבל אני אומר לכם, מה שאתה רוצה שיעשו לך, תעשה לאחרים. תירוץ פשוט. מי שעושה טובה לאחרים, זה חד פעמי. לא להציק לאחרים, זה כל רגע ורגע. מי שעושה טובה לאחרים, הוא מתלהב, הוא מתעורר. מי שלא עושה רע לאחרים, זה בסה, כי אחרים מעצבנים. מי שעושה טובה לאחרים, עושים לו מי שברך בארבע מנגינות. מי שלא עושה רע לאחרים, מי שעושה לו מי שברך. לכן, קודם אל תזיק לאחרים. אחר כך תעשה טובות, אבל קודם אל תציק לאחרים. כמו שאמר, לא זוכר, אחד מאבות הרפואה, פרימו
נון פקארי. קודם אל תזיק. זה יפה לרפא את החולה, אבל קודם אל תהרוס את החולה. זה מצווה קודמת. לכן, זה נכון. אדם מתלהב להחמיר, ואת הדין הוא לא מקיים. צריך, כמו שצריך מאוד להיזהר מקולות, צריך מאוד להיזהר מחומרות. הוא גם מביא רבי אברהם בן אברהם, רבם. אולי זה יוהרה, אולי זה ראווה, אולי זה לעשות רושם, כשאני עושה את זה. כן, מי רצה לשאול? אבל זה איזה חובה דתית. זה דיברנו בפעם הקודמת. לכן אנחנו לא חוזרים על זה. כשאין חובה דתית, חפש לי בספרים איפה יש מצווה דתית לעלות להר הבית. אני מקווה שאת מה שאני חייב אני כבר עושה, ואני רוצה להוסיף. יכול להיות. ואתה בטוח שזה נכון. אתה בטוח שהוא עושה כל מה שהוא חייב? לא נשאר אדם בעם ישראל שצריך כסף? לא נשאר אדם בעם ישראל שצריך עזרה? לא נשאר בעם ישראל חולה שצריך לבקר? לא נשאר בעם ישראל אדם במצוקה? גמרת את כל עם ישראל? מה אתה מדבר? בוודאי. ואתה בטוח שההורים לא צריכים אותך? והאחים הקטנים לא צריכים אותך? אז מה אתה רואה שהוא עשה חובתו? כן. נכון. יש לפעמים חומרה שזה לא עולה כסף. אז פה יש בשר, בשר מה? בשר חלק. כי ספרדים חייבים בשר חלק. יבוא אשכנזי, טוען, זה חלק. מי אני להחמיר? זה אותו בשר. אבל נכון מאוד. צריך אדם, לפעמים זה בא על חשבון הכולה, החובה, כי זה לוקח זמן, וכסף, ומשאבים, וכוח. אדם אין לו כוח אינסופי, לא יכול לעשות הכל. ולפעמים זה לוקח התלהבות. כדי למלא חובתו, צריך להתלהב. זה קשה לפעמים חובתו. צריך להתלהב. אדם צריך להתלהב, אני יוצא ידי חובת התלהבות. אני שמח, אני משחד את עצמי, אז אני כבר לא מתלהב. יש לי מאגרים מוגבלים של התלהבות. מה נעשה? של התרגשות. לכן, זה עלול לבוא על חשבון דברים אחרים, כן. זה מביא לו? אולי, אולי כן, אולי לא, זה תמיד הטיעון. כשאדם אומר, אני אעשה חומרות, אני אתלהב, ועל ידי זה אני אעשה חובתי. המציאות לא מראה שזה ככה. זה לא, על כל פנים זה לא משנה. לא עושים מצווה על ידי עבירה. אפשר לדעת למה אתה עוזר לשכנה ולא לאשתך. אני עוזר לשכנה, אני מתלהב, אז אני אעזור לאשתי. כן, כן, כן. מה אתה מספר סיפור? היה אחד אמר, הרב, אני מאוד עמוס. אין לי זמן לעזור לאחרים. זה מציק לי. אמר, אתה צודק. אתה תלמד מהבן אדם הזה. הבן אדם הזה, הוא עוזר לאישה בודדה, קונה לה בשוק, שוטף לה את הרצפה בבית, שומר לה על הילדים, מטפל בילדים, עושה להם מקלחות, לומד איתם, שעות על גבי שעות כל יום. או, זה באמת צדיק. אמר לו הרב, אתה יודע מי זה? אתה. כי אתה נשוי, זה מה שאתה עושה. אבל זה לא מלהיב.
אז מה אני יכול לעשות? מזל שיש בית ספר בארץ נגד התלהבות, שנקרא כידוע צהל. המפקד, אני לא שוכב מעברה בלילה, כי זה לא מלהיב. בואי, נא לא מלהיב, בואי, נא לא מלהיב. אז מה זה לא מלהיב? אבל חייבים. לכן, צריך להיזהר מהדברים האלה. אני זוכר סיפור. עיתון חרדי של יום שישי, עם מדור חינוך, רב עונה. כבוד הרב, הבת שלי קרא בנשימה עצורה, מ-6 בערב, 12 בלילה, ספר, על ילדה שעוזרת לאמא שלה, מוסרת נפשה, מסתכנת עבורה, לוחמת דרקונים, ב-12 בלילה, דילגה ארוחת ערב, 12 בלילה, מגיעה אליי למטבח, מספרת לי עמוסת רגשות ואיב הזה. אמרתי לה, תראי, יש לי חום 38.5. אני עייפה. תעזרי לי לשטוף כלים. אני אסבן ואת תשטפי. לא, אמא, אני עייפה, לילה טוב. אז מה זה שווה כל ההתלהבות? שואלת האמא את הרב. הוא אמר, לכן, מה היא צריכה לבזבז זמנה לשטוף כלים? הרי היא יצאה ידי חובה על ידי התלהבות. מה יותר גדול, להתלהב? או זה זם לשטוף כלים? התלהבה. כיוון שהיא התלהבה, היא הזדהתה עם הילדה, זה פתר אותה מלשטוף כלים. זה מסוכן, להתלהב. מאוד מסוכן. רבי חיים מוולוז'ין הגיע למסקנה שצריך להקים ישיבות. החסידות זה לא הדרך שלנו, אבל אי אפשר לומר לא. מה כן? להקים ישיבות. תמיד הישיבות. אבל המבנה העכשווי של הישיבות, כמו פה, וזה, וולוז'ין. בא אל הגוי מווילנה, הסביר לו בריחות שעתיים איך זה יהיה. אמר לו הגוי מווילנה, מה שלומך? מה שלום המשפחה? שלום. לא התייחס. לא אמר כן, לא אמר לא. כנראה יש טעות. שנה שלמה חשב, עוד פעם בא לגוי מווילנה. אותה תוכנית. אמר הגוי מווילנה, מעולה. תעשה מיד. אז למה הרב לא אמר לי בפעם הראשונה? כי בפעם הראשונה התלהבת. הוא לא סומך על מי שמתלהב. אם הוא עושה כי הוא התלהב, אבל התלהבות זה נעלם. אז הוא כבר לא יעשה. מסוכן מאוד התלהבות. אלא קודם צריך לדעת שזה חובה וצריכים. ולהוסיף על זה התלהבות. אבל אי אפשר לבנות על התלהבות. התלהבות, לא יודע מאיפה זה בא, לא יודע אם זה הולך. ילד קטן, זה טוב שהוא מתלהב. ילד קטן מותר. ילד קטן אומר רמב״ם, בקדם על פירוש המשנה, אפשר לתת לו סוכריות וזה שוקולדים. לא, לא. תמרים, תמרים ושקדים, ולתת לו כסף, ולתת לו זה, וזה ילד קטן. אבל ככה אי אפשר לבנות את החיים. זה יכול לעורר אותה, אבל יכול לעורר הפוך. עובדה שזה לא עורר אותה. שלא הייתה מוכנה לשטוף כלים, כי היא התלהבה. אז היא חיה בעולם של התלהבות. לכן, התלהבות, התעוררות, וזה וזה. זה לא רציני. שאלה אחרונה. יש המון פסקאות שאדם צריך להקשיב לנטיות שלו, ויש המון פסקאות שהוא צריך לשמור תורה ומצוות. ובערך פי אלף. יש לו 4-5 פסקאות להקשיב לנטיות שלו. אבל הוא צריך להקשיב לנטיות שלו אחרי שהוא עושה מה שהוא חייב. להקשיב לנטיות שלו זה לא חלופי, זה נוסף. ואת הציטוטים האלה של הרב קוק
מוכרים מהבוקר עד הערב. אדם צריך להקשיב ולעצמו ולעצמו ולעצמו. דובר אמת בלבבו. מודה אל האמת ודובר אמת בלבבו. היינו שם בסידור. קודם מודה על האמת. יש אנשים יותר גדולים ממני, אומרים לי דברים, מוצא חן, לא מוצא חן, מתלהב, לא מתלהב. מודה על האמת. אחר כך דובר אמת בלבבו. אחר כך האמת שלי. אבל קודם האמת הכלל ישראלית, הקבועה. זה מסוכן. אפשר לקבל ספר מוסר אביך. אם יש הוצאה ראשונה יותר טוב. הוצאה ראשונה, מכרך אחד, או זהו. או אותו דבר. זה הקרוב קרוב. מוסר אביך. סידור כוחות הנפש בעבודת השם. זה אני עושה. סידור כוחות הנפש בעבודת השם. עכשיו צריך למצוא איפה זה פה. פרק ארוך קצת. אם כן. גנבו. הוא אומר שיש אנשים שהם במדרגה גבוהה והם במדרגה להקשיב לנטיות עצמם. והשם מדבר דרך נטיותיהם. אבל הם אוכלים את המידה הזאת פגע, בוסר. לפני שהגיעו לדרגה הזאת. ואז הם מביאים על ידי זה, איך? מה? הם מביאים על ידי זה נזק. כי לפני שאדם מקשיב, כמו שאתה אומר בצדק, או מצאתי. זה בפרק אחר, חשבון הנפש בעבודת השם ג'. יש להם כמה דברים שהם מעלות ונוטות לקדושה. אבל מפני שאדם נוטה אליהם בדרכי ההדרגה הנכונה והאמצעים הראויים, אשר דווקא על ידם צריך לבוא אליהם, אינם ידועים לו וקנויים לו, יכולות אלה המעלות בעצמם להיות מתהפכות לו לרועץ ומדלג. יש, למשל, בכוח קדושת נשמת האדם הישראלי בייחוד, לזכות למעלת רוח הקודש, במה? בעניין זה שישכיל דברי אמת ברורים, בלא תורה חיפוש הקדמות ויציאה, טיפין טיפין, רק עם העין הנובע, תמיד יהיה מוחו ושכלו, מלא בענייני חוכמה חדשים, מסודרים, בדעת ורוחים בתבונה. באופן טבעי, אומר דברים של תורה, של קדושה, יפה מאוד. והנה כשהגיע אדם למעלה זו, של רוח הקודש, אז זאת הנטייה היא טובה וקדושה, מתוך שכבר הוא מלא בחדרי התורה, וכל המחשבות המתכנסות בו כולן מרוצפות קדושה וחוכמת אמת. אבל כל זמן שאדם ריק מתורה, אז כשהתשוקה הזאת מתעוררת לחשוב מחשבות מעומק הלב צריך שמירה יתרה, שעדיין כלי הלב והשכל, עדיין אין כלי הלב והשכל מתוקנים כל כך עד שהדברים יוצאים הם גופי תורה. שכחתי מילה. כל זמן שאדם ריק מתורה כערכי בעוונותיי הרבים, הוא כותב את זה על עצמו. בסדר? אז קצת ענווה, קצת שכל. טוב, עד כאן הר הבית.